לוח השנה תמיד מעצב את הזהות שלנו, ואנחנו רגילים שהוא חוזר על עצמו. כל שנה, עוד פעם. בשביל מה צריך עוד לוח שנה? אז השנה אנחנו מציעים לכם לוח שנה מיוחד, לוח שנה אחר, שמציע נקודת מבט רעננה על השנה שלנו ועל התרבות שלנו. אז בכל חודש בחרנו לנו שתי דמויות, הרבה פעמים שתי דמויות מעולמות שונים, אבל שיש להם איזו ליבה אחת של מהפכה משותפת שהם עשו בתוך התרבות העברית והישראלית שלנו, ובנינו מסביבה עיצוב, איור, דימוי ויזואלי שמשקף את הרעיון הזה בעזרת האיורים של יניב. הצטרפתי לפרויקט הזה כי אני מאוד מאמין במהפכנים ובמהפכניות, העברים והעבריות שיש לנו, במהפכות המדהימות שהם יצרו, ברעיונות הגדולים שהם הביאו לתרבות היהודית, וביכולת שלנו להציע להם פרשנות עכשווית, מודרנית, עברית ישראלית של 2024, 2025. אנחנו נמצאים בתקופה מטלטלת, בתקופה שהרבה מאיתנו מבקשים גם לראות דברים משתנים פה. בגלל זה בחרנו את הנושא של מהפכות, מהפכנים ומהפכניות בתרבות שלנו, ולתת לנו השראה איך אנחנו יכולים להתקדם, לצמוח ולהשתנות יחד כחברה. לוח השנה העברי שלנו מציג את התרבות היהודית כמסורת של מהפכות גדולות, ואנחנו מזמינים אתכם להיות חלק מהמהפכה הזאת גם.